הסשן הקרוב הולך לדבר על שירותי דייטאבייס מנוהלים ב-AWS מן הסתם, כמה מפתיע. למה צריך שירותי דייטאבייס מנוהלים? למה צריך בכלל דייטאבייסים? זאת שאלה קודמת, אבל התשובה ידועה, אז למה צריך דייטאבייסים מנוהלים? כשהיום אתם מנהלים דייטאבייס אצלכם בבית, באונפרם, מה אוברהד אני מניח שכולכם יודעים? כמה מכם דרך אגב מנהלים דאטאבייס? כמה DBAים? כמה מכם מכירים את האופן של ניהול הדייטאבייסים? מרשים. אז כולם אני מניח מכירים את כל הפיין פוינט שיש כאן, החל משלב הברזלים, זאת אומרת, לנהל רצפה, לנהל רקים, לנהל קירור, דרך מערכת ההפעלה, פאצ'ים וכדומה, בקאפים, כל הנושא של המיינטננס, של הבנייה, מיינטננס של הדאטאבייס, ועד לשלב האפליקיישן אופטימיזיישן, אוקיי? שהוא באמת השלב החשוב למעשה. מתוך כל השלבים שאתם רואים כאן, והם לא מעטים, בעצם, אם רגע להסתכל מה באמת נותן value לביזנס, רק השלב האחרון, זאת אומרת, אלא אם כן הביזנס שלכם הוא לייצר דייטאבייסים, סביר להניח שכל השלבים האחרים הם תקורות, הכרחיות, אבל שלא משרתות ישירות הביזנס שלכם. והשאלה אם יש פתרון. אז אם אנחנו מדברים למשל על לבוא ולעשות דיפלוי של דייטאבייס, לא באונפרם, אלא מעל EC2, כבר רואים שיש יתרון, אוקיי? האם זה דייטאבייס מנוהל? לא. And yet, כבר, רק בעצם המעבר הזה, מאונפרם ל-EC2, הורדנו את כל הקטע של הברזלים במרכאות, כלומר של אותו רק שצריך לנהל, של התקנה של מערכת ההפעלה, עדיין נשארנו עם אוברייד. כמו שאמרתי, זה לא דייטאבייס מנוהל, ועדיין חשוב לי להדגיש, למרות שהסשן הזה עוסק בדייטאבייסים מנוהלים, גם המוד הזה של העבודה הוא יותר מלגיטימי, יש לנו אלפי לקוחות שעובדים במוד הזה, וזה בסדר גמור. זאת אומרת, אפשר לעבוד במוד של דאטאבייס שאתם מנהלים בעצמכם על EC2, אפשר לעבוד במוד של דייטאבייס מנוהל. את היתרונות אני מקווה שאני אצליח להעביר במהלך הסליידים הקרובים, אבל הרעיון כאן הוא שזה לחלוטין לבחירה שלכם, אוקיי? מה שקורה כשאני עובר לעבוד בדייטאבייס מנוהל, זה בעצם שמה שנשאר לכם לעשות, הוא להתמקד בלבל של האפליקציה. כלומר, לוודא שהסכמה שלכם, של הדייטאבייס, תקינה, אופטימית, שהאפליקציה שלכם יודעת לעבוד איתה וכן הלאה, כל אותו אוברהד, סליחה, heavy lifting שדיברנו עליו קודם, נחסך. זאת אומרת, עובר בעצם, הופך להיות כאב ראש שלנו, ואת זה אנחנו יודעים לעשות. אז כשאני מדבר על דאטאבייסים מנוהלים, איזה דאטאבייסים בעצם, על מה אני מדבר? מה זה אותו שירות דאטאבייסים מנוהלים? השלושה שירותים המרכזיים שעליהם בעצם נדבר כאן, הם אחד, RDS, RDS stands for Relational Database Service, שירות של דייטאבייסים רלציוניים מנוהלים. השירות השני הוא Amazon DynamoDB, שהוא שירות של NoSQL מנוהל, והשירות השלישי הוא Redshift, שהוא Data Warehouse מנוהל. על שלושת השירותים האלה נדבר כאן, מאחר והם המרכזיים, כשמדברים על דאטאבייסים מרכזיים, ועדיין חשוב להגיד שיש גם שירותי דייטאבייס מנוהלים אחרים. כדוגמה, אלסטיק, שהוא שירות של In-Memory מנוהל, שתומך ב-Redis ובמאמקשט, עליו לא נרחיב כאן את הדיבור. יש את אלסטיק סרצ' שאפשר להתווכח אם הוא דאטאבייס או לא, יש גישות לכאן ולכאן. נשאיר את הדיון הפילוסופי הזה מחוץ לסקופ של הסשן הזה. בכל אופן יש עוד, אלה המרכזיים ובהם נתמקד. אז אני אתחיל מלדבר על RDS. RDS, כמו שאמרנו, Relational Database Service, זה בעצם שירות של דייטאבייס מנוהל לשישה מנועים של דייטאבייסים רלציוניים. אותם מנועים שאתם רואים כאן, שניים מהם הם פרופרייטרי, כלומר SQL Server ואורקל, שלושה שהם Open Source, MySQL, Postgres ו-MariaDB, והאחרון שעליו אני ארחיב את הדיבור בהמשך הוא אורורה. אורורה הוא דייטאבייס שפותח ב-AWS Fully Compatible ל-MySQL, נדבר עליו בהמשך, אני ארחיב את הדיבור. לפני שמדברים בכלל על, כשנדבר בעצם על RDS, כמו שאמרנו, דאטאבייס שירות מנוהל, נכון? מה היתרונות? Fully managed, מה אתם יכולים לחזות על בסיס אותם פרמטרים שהגדרתם לו, כשאתם מרימים את השירות, ועוד מעט נראה דוגמאות לזה. מה יהיה הפרפורמנס שלו, כלומר אין כאן הפתעות, התשלום הוא pay as you go, בדומה לשירותים שראינו בסשנים הקודמים, אותם יתרונות, סליחה, שאתם מכירים בעצם משירותים מנוהלים אחרים, תקפים גם כאן. עכשיו, הדבר הראשון שלנו כ-AWS חשוב, כשבאים לדבר על שירות מהסוג הזה, חשוב לנו,
כי מן הסתם חשוב לכם כלקוחות, זה הסקיוריטי. כלומר, גם אם הדאטאבייס עובד בקצבים מטורפים והוא לא סקיור, לא עשינו בזה כלום כנראה, אז יש מספר אמצעי סקיוריטי כדי לעזור לכם בעצם לעבוד במוד שהוא סקיורד. מספר אחד, VPC. לטובת אלה מכם שהיו בסשנים הקודמים, שלא היו, סליחה, בסשנים הקודמים, VPC הוא Virtual Private Cloud, שבעצם אתם גוזרים מהענן הגדול של AWS את הענן שלכם. למה זה טוב? כי בעצם זה נותן לכם isolation. זאת הרשת שלכם עכשיו, אתם שולטים עליה, אתם מחליטים מי עושה מה, מי יכול לגשת אליה, האם היא פרטית, האם היא ציבורית וכן הלאה. RDS חי בתוך ה-VPC שלכם, אוקיי? כלומר, אתם יודעים לגנן אותו, אתם יודעים להגן עליו מבחינת המעטפת של הנטוורק. סליחה? RDS חי בתוך ה-VPC, נכון. Authentication ו-Access Control. נשלט ברמת, אני מניח שבאחד הסשנים הקודמים גם הוזכר IAM, Identity and Access Management. IAM מאפשר לכם בעצם, אתם יכולים להגדיר גישה, להחליט מי ניגש לדאטאבייסים, איזה רולים וכן הלאה. Encryption, RDS תומך ב-Encryption in Transit ו-Encryption at Rest. אם אני מדבר רגע על האנקריפשן את רסט, כל מה שאתם צריכים כדי להפוך אותו לאנקריפטיד, זה פחות או יותר לחיצת כפתור כשאתם מרימים את הקלאסטר. מרגע זה הוא יהיה אנקריפטיד, אתם יכולים לקבל את המפתח מ-KMS, משירות ניהול המפתחות של AWS, ואתם יכולים להווה מפתח משלכם שישמש להצפנה. SSL מאפשר לכם הצפנה בעצם של הנתונים על הקו, בטרנזיט. Security Groups מאפשרים לכם לשלוט במי מתוך ה-VPC, ניגש לתוך ה... יכול לדבר בעצם עם RDS. כלומר, זה הרדנינג נוסף לא רק מה-VPC החוצה, אלא גם VPC פנימה. בואו נחשוב רגע, היום כשאתם באון-פרם, רצתם דאטאבייס, רצתם עליו שנה, שנתיים, whatever, ועכשיו הוא צריך לגדול. האפורט שנדרש מכם כנראה זה ללכת עכשיו דרך procurement, לרכוש ברזלים, לחבר וכן הלאה. ב-RDS כל מה שאתם צריכים לעשות זה, כמו שאתם רואים כאן, לגשת לקונסול, לבחור את השרת הבא, על פי בחירתכם, בעצם לבחור את הספק שעונה לדרישות החדשות שלכם, modify, בזה יסתיים התהליך פחות או יותר, ייקח מספר דקות לבצע את השינוי, בזמן הזה גם יהיה downtime מינימלי, and yet, התהליך הוא תהליך של מספר דקות בלבד כדי to scale את ה-compute. של ה-RDS, אוקיי? אני מדגיש את ה-compute כי storage, גם את ה-storage אפשר to scale, ותכף נראה איך. הרעיון כאן הוא שאתם בעצם יכולים לבחור מתוך משפחה, כנ"ל דרך אגב, אם אתם מגלים פתאום שכמות הדאטה פחתה, מה שלא קורה אף פעם, אבל תיאורטית יכול לקרות, ואתם רוצים לבחור אינסטנס קטן יותר. אותה לוגיקה תקפה גם כאן, בשני המקרים. מבחינת storage, כמו שאמרתי, דרך אגב לא הזכרתי, אבל כשאתם עושים את זה, יש לכם את האפשרות לבחור apply immediately, כלומר ברגע זה תגדילי את הדייטאבייס, או לחילופין לבחור apply במיינטננס window הבא. יש maintenance window שקורה by default אחת לשבוע, במידה ויש צורך במיינטננס, אתם יכולים להגיד את זה, אבל תיגע בזה עכשיו. אפשר להגדיר ב-RDS חלון maintenance בשעות שנוחות לכם, אל תעשה את זה עכשיו במיינטננס window הבא, בוא ותעשה לי את הסקיילינג. מבחינת storage, גם כאן אתם יכולים לגדול, לקטון על פי הצרכים, כשכאן יש לכם גם בחירה בין שלושה סוגי storage שונים. עבור workloads, אם אני מתחיל בכוונה מלמטה, עבור workloads שהם מאוד, הייתי אומר, לא תובעניים, שהם פחות תובעניים, או שיש נדרשת בהם פחות גישה לדאטאבייס, אפשר להסתפק בדיסקים מגנטיים, שמטבע הדברים, הביצועים שלהם הם פחות ביחס לשתי הקבוצות האחרות. הקבוצה השנייה היא SSD, General Purpose SSD. הקבוצה הזאת, אם אני מסתכל רגע על כלל הלקוחות שלנו, אז בהכללה גסה הייתי אומר שרוב הלקוחות משתמשים, בוחרים באופציה הזאת של ה-General Purpose SSD. כלומר, לרוב ה-workloads כנראה זאת הקבוצה שמתאימה, משם בדרך כלל גם מתחילים, ואפשר לנוע או למגנטיק או ל-Provisioned. Provisioned IOPS זה גם דיסקים שהם SSD, ההבדל הוא שכאן אתם אומרים, אני רוצה ללא תלות בגודל הסטורג' שלי, X IOPS, X עד 30,000, החל מ... זאת אומרת, כל ערך שתבחרו עד ל-30,000 IOPS.
ושוב, בלי קשר לגודל הדיסק, מתי תרצו את זה? כנראה בדייטאבייסים שאתם יודעים שהולכים להיות מאוד אינטנסיביים מבחינת ה-workload, מבחינת עומס העבודה עליהם, כאן תרצו להשתמש ככל הנראה ב-provisioned IOPS. אז גם האופציה הזאת זמינה כחלק מהאופציות של ה-storage. פיצ'ר נוסף, סופר חשוב, בכל מה שקשור ל-RDS, וזה עוד פעם כדי להדגיש את ההבדלים בין RDS לבין דייטאבייס שמנוהל באופן עצמאי, זה העניין של ה-availability. הדרך היותר נכונה להשתמש ב-RDS, כמו בהרבה שירותים אחרים, היא במהות של מולטי-אייזי. עקרונית, כשאתם מרימים RDS, אתם יכולים להגיד לו, אני רוצה אותו ב-availability zone 1, מה שפחות מומלץ, או לחילופין להגיד לו, אני רוצה אותו במולטי-אייזי. במקרה הזה, אנחנו רואים כאן את הדיאגרמה הזאת, יש לי את ה-RDS, יש לי את המאסטר, ויש לי ב-AZ אחר בכלל עוד אינסטנס. והיה, והמאסטר שלי מאיזושהי סיבה נופל, קרה לו מה שקורה לו אסון כלשהו, אוקיי? השירות עצמו יודע באופן אוטומטי, to fail over, לסלייב, שנמצא ב-AZ אחר כאמור, אוקיי? הוא יעשה לו פרומוט לפריימרי, ירים במקביל, בזמנו חופשי במרכאות, ירים במקביל סלייב חדש. הנקודה החשובה כאן היא שכל זה קורה באופן אוטומטי. כלומר, זה לא שאתם צריכים עכשיו לזהות נפילה, להתחיל תהליך של failover, לשנות הצבעות של DNS וכו'. כל התהליך הזה קורה באופן אוטומטי, זה אחד מהיתרונות בעצם של שירות דייטאבייס מנוהל. אני ברשותך, אני אענה בקצרה, אבל שאלות לאחר מכן ניקח אחרי הסשן, פשוט מפאת קוצר זמן. שדרוגים זה כחלק מהמיינטננס ווינדו, אוקיי? יש שדרוגים שאין בהם דאונטיים, זה תלוי בסוג, מיינור אפגרייטס, לא כרוכים בדאונטיים, מייג'ור כרוכים גם בדאונטיים מינימלי, כחלק מהמיינטננס ווינדו, אוקיי? דבר נוסף שיש, אחד מהיתרונות הנוספים זה ריד רפליקה. לפני שאני בכלל מדבר על זה, חשוב להדגיש שזה לא, זה תקף לחלק מהדייטאבייסים. SQL Server ואורקל למשל לא תומכים, המנועים עצמם לא תומכים בריד רפליקה. האחרים בקבוצה כן. הרעיון הוא שבעצם אתם יכולים, אם ה-workload שלכם הוא read intensive, אתם יכולים לייצר עוד read replicות, ודרך אגב אתם יכולים גם לזרוק אותם אפילו ל-regionים אחרים, את אותם read replicas, ואז לכוון את האפליקציה שלכם לעשות מין סוג של load balancing, לכוון את הרידרים שלכם מהאפליקציה ל-read replicות שונות. זה מאפשר לכם קודם כל לפזר, לחלק עומסים על האפליקציה, במקרים של רידים, זה מאפשר לכם להביא דאטה קרוב יותר ללקוחות, אם יש לכם לקוחות שאתם משרתים מספר ריג'נים, וזה גם כלי נוסף בעצם ל-recovery, כי גם read replicas יכולים להיות promoted למאסטר במקרה של disaster. מבחינת בקאפים, אז automated backup, RDS באופן אוטומטי אחת ליום מגבה את הדייטאבייס שלכם, הריטנשן הוא בין יום, by default הוא יום אחד, אתם יכולים להגדיל את זה עד ל-35 ימים, בדרג אנד דרופ פשוט, אוקיי? במקביל אתם יכולים לבחור לעשות גם manual snapshots, אם אתם רוצים לקחת snapshot כל שעה, כל דקה, לבחירתכם, לא שאני רואה את הסיבה למה, בכל אופן on demand, אתם יכולים גם manual snapshot, במקרה הזה הסנאפשוט הולך ל-S3, הוא לא יימחק עד שאתם באופן יזום תמחקו אותו, במקרה של manual snapshot. כלומר, retention הוא לבחירתכם. Use cases, כאן אני מניח, מאחר וכולכם אנשים שמכירים דייטאבייסים, אני מניח שאני צריך לפרט יותר מדי, RDBMS בעצם קיים בכל workload כמעט, שאתם יכולים להעלות על הדעת, יש כאן מספר דוגמאות, e-commerce, gaming וכן הלאה. אני חושב שבמקרה הזה אנחנו די, זאת אומרת, די ברור לכולם על מה אני מדבר. אני רוצה עכשיו להתנתק לרגע מ-RDS ולחזור אחורה. קצת היסטוריה. כשהתחילו לבנות את הדייטאבייסים הרלציוניים, הם נבנו כמונוליט אחד גדול. כלומר, כל הליירים, בעצם כל הקומפוננטות שמרכיבות דייטאבייס רלציוני, ואומר הלוגינג, הקאשינג, הטרנזקשנס אנג'ין, הסיקוול עצמו, אוקיי? כולם נבנו כמונוליט אחד. איפה הבעיה עם זה? הבעיה היא ש... כמה שאני לא ארצה לעשות לזה סקיילינג, תמיד אני עושה סקייל לכל המונוליט, שזה מייצר איזשהו, זאת אומרת, זה מגביל אותי מבחינת כמה סקייל אני יכול לעשות, כי תמיד יהיה לי דיפנדנסי בין הקומפיוט לבין הסטוריג' שלי.
זאת אומרת, תמיד אני לא יכול לקחת רק חלק אחד לשבור, להגיד, אוקיי, את זה אני רוצה להגדיל, את זה פחות, זה יותר חשוב לי, זה פחות חשוב לי, הכל כסטאק אחד, אוקיי? והדבר הזה, עכשיו יש שיטות שונות לעשות כאן, סקיילינג למונוליט הזה, NDA, הבעיה המקורית נשארת, מונוליט, המונוליט נשאר, אוקיי? מה שהייתי כן רוצה לראות, אני מניח שרובכם, זה בעצם דייטאבייס שהיה מאפשר לי את הדברים האלה. דייטאבייס שהוא distributed by nature, שהוא by design, שהוא multi-tenant, שהוא fully managed, scale-out וכו. ובהקשר הזה, החדשות הטובות הן שזה אמזון אורורה. זאת אומרת, אם בתחילת המצגת דיברתי על 6 אנג'ינים, אחד מהם היה אמזון אורורה, אמזון אורורה בעצם נוצר כדי לתת מענה לצרכים האלה, אוקיי? אני ארחיב טיפה על האורורה, אבל בגדול, התכונות שאתם רואים כאן, אחד, הוא fully compatible עם MySQL, כלומר, הוא נבנה בעצם מעל MySQL, אפשר להגיד שהוא MySQL על סטרואידים, אוקיי, תכף נראה במה הוא עדיף על MySQL, שוב, pay as you go, מאוד פשוט לתפעול, highly available, אוקיי? מה היתרונות המרכזיים שלו? אז כאן, אם אתם זוכרים את המונוליט הקודם, לא קיים יותר. כאן בעצם שברנו את הקומפיוט ואת הסטורג' לשתי יחידות שונות לחלוטין, אוקיי? כלומר, למה זה בכלל למעניין? מכמה סיבות. אחת, הסטורג' במקרה הזה, כמו שאתם רואים כאן, כל בלוק שאתם כותבים לאורורה, נכתב לשישה מקומות שונים, אוקיי? אקרוס שלושה availability zone, ובכל availability zone לשני דיווייסים שונים, אוקיי? הדאטה מרופלק 6 פעמים, תור התחלה. הדבר השני הוא שהתהליכים הם שונים לגמרי, כלומר, זה לא כמו במונוליט שיש לי את אותו תהליך שלוקח את כל הכתיבה או את כל הקריאה end-to-end ועושה קומית וכו. כאן הקומפיוט עושה את העבודה שלו, מעביר הלאה לרייטרים בעצם, שהם מתעסקים עם השלב של הסטורג', תהליכים שונים, אנג'ינים שונים, אוקיי? למה זה חשוב? למה? את מי זה בכלל מעניין? זה מעניין כנראה את כולנו בגלל הפרפורמנס. זה נותן פי 5 ביצועים, אם אני משווה את זה ביחס ל-MySQL, וכשאני בא לתרגם את זה למספרים, זה אומר באיזשהו בנצ'מרק שעשינו, והוא דרך אגב פאבליק ואפשר לראות אותו, 100,000 קריאות, כתיבות סליחה, וחצי מיליון קריאות לשנייה, על חומרה, זאת אומרת, על סוג אינסטנס בינוני למדי, אוקיי? זאת אומרת, אלה הביצועים שהוא הציג. מאחר והדאטה מפוזר, אז אנחנו גם רואים שהוא דיזיין, זאת אומרת, הוא by design 99.99 availability, ופיצ'ר נוסף שהוא סופר חשוב, scalability של הסטורג'. הסטורג' כאן גדל, יכול לגדול, כלומר, על פי הצורך, עד 64 טראבייט, בלי שאתם עושים, זאת אומרת, אתם לא צריכים to scale, אתם לא צריכים לעשות כלום, זה grow as you go, עד ל-64 טראבייט, פר אינסטנס אחד בודד, אוקיי? נקודה נוספת זה ה-read replicas. הזכרנו קודם read replicas, אמרנו גם שאורורה נבנה מעל MySQL, MySQL מאפשר 5 read replicas. כאן אני יכול עד 15 read replicas, מה ששוב נותן לי איזה יתרון של לפזר קריאות וכן הלאה. כלומר, כשאמרתי קודם שהוא MySQL אסטרואידים, זאת אחת מהסיבות. אם אתם צריכים MySQL שצריך לתמוך בהמון קריאות, בוורקלודים אדירים, להיות fully scalable ועם availability גבוה, אורורה כנראה היא בחירה מצוינת. לפני שאני ממשיך לאנג'ינים הבאים, אני רוצה להזמין את אופר מחברת אינוביד. אופר צבר ניסיון לא מועט בעבודה על אורורה, והוא ישתף אתכם בניסיון שלו. סליחה, תחזור לשאלה? אם יש כמה קמפיוטנטים, כמה עובד טרנזקשן? אני אענה בסיום הסשן ברשותך, אוקיי? תודה. טוב, שלום, אז אני אופר ומנהל קבוצת פיתוח באינוביד. אני אסביר בקצרה על אינוביד, כדי שאחר כך נוכל להסביר על מה שאנחנו עושים ואת התהליך שאנחנו עוברים שם. אז אינוביד היא בעצם פלטפורמה לפרסומות וידאו. רוב הסיכויים שראיתם פרסומת וידאו של אינוביד היום, ותראו גם מחר, אנחנו מגישים מעל 500 מיליון פרסומות וידאו ביום בממוצע. יש ימים שאנחנו גם נושקים למיליארד פרסומות וידאו. אנחנו משרתים מעל אלפי לקוחות בארצות הברית, ש-200 מהלקוחות הכי גדולים, המפרסמים הכי גדולים בארצות הברית, הם לקוחות של אינוביד. קצת בקצרה על הארכיטקטורה שלנו, כדי שנוכל כך נסביר על מה אנחנו עושים ואיך התהליך שלנו עם האורורה. בגדול, אז יש לנו את הסטודיו בצד שמאל, את הסטודיו,
שהוא על MySQL, הוא low scale, מיליונים בודדים של רשומות, זה בעצם שם אנחנו מנהלים את כל הפרסומות שלנו, האד-אופס שלנו מנהלים אותם. יש לנו את הסרווינג, שהוא על Couchbase, זה מאות מיליונים של קריאות, כתיבות, קריאות, החלטה בזמן אמת איזה פרסומת לשדר, למי לשדר, מתי לראות ואיפה לראות. אחרי שהפרסומת הזאת משודרת, בעצם הדאטה עובר לאנליטיקס, יש שם עבודה בתוך ספארק, שלא ציירתי את זה פה, אבל יש את הספארק שעושה את העיבוד, משם אנחנו מעבירים את זה לתוך הרדשיפט, ואחרי זה נדחף לתוך ה-MySQL. בנוסף, יש לנו גם את ה-MongoDB, Cassandra ו-Elastic Search כדאטאבייסים. עכשיו אני רוצה להדגיש זה בעצם שאנחנו עובדים עם דאטאבייסים די הרבה, ועם סוגים שונים, זאת אומרת, היכולת שלנו לבחור את הדאטאבייסים מבוססת על ניסיון שלנו, ואנחנו בעצם יכולים בצורת המערכת שלנו לבחור את הדאטאבייס שמתאים לבעיה שאנחנו מתמודדים איתה. ואיפה הבעיה שנתמודדנו איתה? זה בעיקר ב-MySQL באנליטיקס. אז איזה בעיות נתקלנו ומה אנחנו עושים? אז נתקלנו בסקייל-אוט, חצי שנה האחרונה, חוויית המשתמש שלנו, של המשתמשים שלנו, פחתה, נפגעה. ודיווחו על איטיות, שוב, זה דאטאבייסים, גם הדאטאבייס של MySQL מדובר על מיליארדי רשומות, טבלאות של מיליארדי רשומות בתוך ה-MySQL שלנו, זה דאטאבייס שאנחנו מנהלים על AWS, אבל זה דאטאבייס שאנחנו מנהלים, לא RDS. אז החוויה והפרפורמנס נפגעה. דבר נוסף שהיה בקאפים, בקאפים התחילו לקחת זמן, היו ימים שלקחו מעל 24 שעות, כמובן שזה לא ישים לבקאפ שלוקח 24 שעות, וזה אחרי אופטימיזציות ופרלליות והמון המון דברים שניסינו לעשות ושרתים ייעודיים רק לטובת גיבויים. שוב, שם נתקלנו בבעיה. דיסק סייז, אנחנו על הדיסק סייז הכי גדול היום של AWS, על 16 טרה, אנחנו כבר צורכים יותר באזור ה-70%. מתחילה להיות איתנו בעיה, אנחנו לוקחים בשיקול איזה דאטה אנחנו עושינו אגרגציה, כן או לא. 16 טרה, מתחיל להיות לנו לחוץ. אפגרייד ומיינטננס, אינוביד, מספר הדאב-אופס של אינוביד הוא קטן, יחסית קטן, 3 דאב-אופסים, ומפתחים, בעצם היו עושים את האפגריידים, או את המיינטננס, בתהליך העבודה שלנו. זאת אומרת, לקח לנו תהליך מאוד הרבה מאוד זמן, לעשות אפגרייד ולעשות מיינטננס לדאטאבייס שלנו. הוא לא יכול להיות למטה כמובן, אז זה או שהיינו מרימים אחד שרת מקביל אליו, עושים גיבוי, מחליפים, זה תהליך שהיה לוקח שבוע ויותר, והיה מסיט אותנו בעצם מהביזנס העיקרי שלנו, ולפעמים גם היינו דוחים security patches או דברים כאלה, שוב, כי זה תהליך שלוקח זמן. וספורט, חלק מהעניין הוא שאנחנו, אמרתי, מספר הדב-אופס שלנו הוא קטן, אנחנו נעזרים הרבה בספורט של אמזון, בנושא של אופטימיזציה ועבודה מולו. אז איך אנחנו עושים את המיגרציה? אנחנו בעצם בתהליך של מיגרציה, איך אנחנו מבצעים את המיגרציה? יש לנו את ה-MySQL ויש לנו את האורורה, הרדשיפט בעצם דוחף את הדאטה לתוך האורורה, יצרנו רפליקציה מה-MySQL לאורורה, שכל אפליקציות הריד שלנו, האנליטיקס, הדשבורדים, הריפורטים, הדאטה, בעצם אנחנו דוחפים גם דאטה ללקוחות שלנו, שוב, זה דוחות ימיים או שעתיים, אנחנו דוחפים כל הזמן, בעצם ניגשים היום ל-MySQL. ואחד הדברים הכי טובים שיש לדעתי באורורה היום, זה שהוא fully compatible עם MySQL. כלומר, בלי שבעצם מרגישים, אנחנו מחליפים לאט לאט לאפליקציות את הקונפיגורציה מתחת לרגליים, בלי שהן בעצם מרגישות, זאת אומרת, אין דאונטיים, בגדול, פשוט אין דאונטיים. אנחנו מעבירים אפליקציות אחת אחרי השנייה, לעבוד מול האורורה. ככה אנחנו בעצם ביצענו אחת, שתיים, ובסוף אנחנו נחליף את כל האפליקציות, נוותר על הרפליקציה ונדחוף את את הרדשיפט ישירות לתוך האורורה. יש אפליקציות, חלקם שאנחנו לא משתלם לנו לעשות את הכתיבה, מי שרונן דיבר, יש רייטר אחד ו-15 רידרים, יש אפליקציות שאנחנו לא רוצים להתעסק, זה אומר שני קונקשנים, למי שזה מעניין אני יכול להסביר אחר כך, יכול להיות שפשוט נשתמש ברייטר, כסינגל פוינט לקריאה וכתיבה בו זמנית. עוד כמה דברים שנתקלנו הם במהלך המיגרציה, מוניטורינג, המערכות שלנו מוניטורות 24 כפול 7 על ידי מערכות שלנו, סנסורים, קל מאוד לחבר את כל המערכת הזאת לתוך הסנסור שלנו, בצורה מאוד פשוטה, עם הקלאוד טרייל, אנחנו מקבלים מיד אלרטים, כולנו פה מחוברים לפייג'רים ויודעים לקבל אלרטים. דיבלופמנט,
זו נקודה מעניינת שאנחנו, אין לנו עדיין פתרון אליה, שוב צריך לקחת בחשבון שכמו שרונן אמר, יש רייטר אחד ו-15 או יותר, 15 רידרים, כשמפתחים צריך לקחת בחשבון מול איזה שרת, איזה קונקשן אתה עובד, זאת אומרת שמפתח לא יעבוד מול קונקשן רידר, שהוא מנסה לכתוב אליו, איך אנחנו מסמלצים את זה? לא נתקלנו עדיין בבעיה, אבל זה משהו שאנחנו חושבים שיכולה להיות לנו נקודה לחשוב עליה. ארורה תומך ב-InnoDB, InnoDB בלבד, וגם מי שמכיר את הבעיה של IB Data 1, אני מניח שיש פה הרבה מכירים את זה, גם שם יש את הבעיה הזאת, אבל בקצרה IB Data 1 זה קובץ שהדאטאבייס משתמש בו ואף פעם לא מחזיר אותו לטובת מערכת ההפעלה. זה באג מ-2003 ב-InnoDB, וזה קובץ שרק גדל. אחד השדרוגים שעשינו היה בעקבות זה שמישהו שאל שאילתה שהיא מכפלה קרטזית על כל הדאטאבייס ותפס את כל הדיסק. שוב, אחד היתרונות של אורורה, שמתוך 16 טרה אנחנו עוברים ל-64 טרה, מרחיק מאיתנו את הבעיה הזאת, למי שחושב על זה. מיינטננס ודאונטיים, אז שוב, כמו שרונה אמר, מיינטננס קורה כל הזמן. אין לנו בעיות, פשוט מה שהיה, היינו דוחים כל הזמן, עכשיו הוא באופן קבוע קורה לנו. פשוט הדאטאבייס באופן אמפירי, אני יכול לספר על ניסיון, הוא פשוט יורד למספר שניות, עד כדי מספר, לא יודע אם יותר מדקה או שתיים, מה שקרה לנו עד עכשיו, אחת לשבוע, לא כל שבוע. אז ככה שהדאונטיים הוא כמעט אפס, הם גם הוציאו פיצ'ר שנקרא Zero Downtime, שהוא רלוונטי לדאטאבייסים שיש בהם מעט לא טרנזקציות ארוכות. אז מי שיש לו טרנזקט, אין לו טרנזקציות ארוכות, פשוט אפילו ירגיש את הדאונטיים. זה לא טוב, זה לא רלוונטי לנו באנליטיקס, כי שם זה הטרנזקציות ארוכות, כי אנחנו דוחפים המון דאטה, אבל במקומות כמו סטודיו אצלנו, אפשר גם לא להרגיש את הדאונטיים. קונקשן נאמבר, שוב, בגלל שהיינו עד עכשיו בסינגל אפליקיישן, סינגל סרבר, ואנחנו היום מיקרו סרוויסים, או whatever, איך קוראים לזה, אבל מספר הקונקשנים של שרת מוגבל, אנחנו גם כן מתחילים להגיע כבר ללימיטים. באורורה אנחנו מקבלים על כל שרת רידר 4,000 קונקשנים. אז כפול 15, אז המכפלות די גבוהות, כך שאנחנו לא עושים. טיימזון, אנחנו עובדים בטיימזון של ניו יורק, נתמך היטב באורורה, אז אבל, יש שם איזו קונפיגורה שצריך לעשות, אבל זה נתמך היטב. זהו בגדול, אני אשמח, אם יש שאלות אני אוכל לענות אחר כך. תודה עופר, לא נפסרתם ממני. השלב הבא זה DynamoDB. אוקיי? DynamoDB, כמו שאמרתי, שירות NoSQL מנוהל. כמה מכירים כאן NoSQL? עבדו עם NoSQL? כמה נהנו מהעבודה ב-NoSQL בסקיילים גבוהים? מלתחזק אותו? אפס, כנראה. אתה? אוקיי. אוקיי. בסדר. אז מה זה Dynamo? כמו שאמרנו, שירות NoSQL מנוהל לגמרי, שירות שמאפשר סינגל דיג'יט מיליסקנד של latency, אוקיי? גם כאן אני חושב שהבולט הזה הוא קצת מחמיר. Scalability, virtually unlimited, אתם יכולים לגדול, זאת אומרת, מבחינת storage אין מגבלות, מבחינת כמה כתיבות, קריאות, לחלוטין משהו שאתם מגדירים, ובעלויות נמוכות ביחס ל-NoSQL. אנקדוטה מעניינת בקשר לדיינמו, הוא בעצם כמו הרבה משירותי AWS, הוא נולד באמזון.com כתוצאה מצורך אמיתי, זאת אומרת לא הצליחו, כשאמזון.com מאוד גדלה, לא הצליחו, דאטאבייסים קרסו, זאת אומרת לא הצליחו להגיע לדאטאבייס שיצליח לעמוד בסקיילים של אמזון.com, פיתחו מנוע חדש, כלומר זה לא NoSQL שלקחו אנג'ין קיים והתאימו אותו, פיתחו מנוע חדש שברבות הימים הופך לאותו DynamoDB שהיום הוא שירות AWS. אוקיי? כשמדברים על NoSQL אז יש כל מיני סוגים, key value, document store, graph וכן הלאה. אוקיי? Dynamo הוא גם key value store והוא גם document store. כלומר אפשר לעבוד איתו בשני המודים, אפשר ורצוי לעבוד איתו בשני המודים. כמו שאמרתי לגבי הפרפורמנס, אתם בעצם מחליטים, תרצו שהוא יכתוב 10,000 כתיבות בשנייה או 100,000, up to you, קונפיגורבילי, זה מה שהוא יעשה. הדבר היחיד שזה ישפיע זה על הכיס,
זאת אומרת, יש עלויות שכרוכות כמובן בביצועים שלו, פרט לזה מבחינת ביצועים הוא מסוגל לעמוד וירטואלי אנימיטית בכל דבר שתרצו. מבחינת סקיוריטי, אחד מהיתרונות, מעבר לכל היתרונות של הסקיוריטי שאתם כבר מכירים ותחנו לכם היום בראש בטח, אחד מהפיצ'רים החשובים כאן זה העניין של ה-so called FGAC, Fine Grain Access Control, כלומר עם דיינמו אתם יכולים להגדיר לא רק מי ניגש לשירות או לא רק מי ניגש לטבלה, אלא גם ברזולוציה של שורה או של עמודה, עד כדי, זאת אומרת, עד לגרנולריות הזאת של הגישה לדאטה, וכמו רוב השירותים האחרים, pay as you go, אין כאן איזושהי עלות של התקנת אינסטנסים וכן הלאה. באותו NoSQL בעצם אין לו סכמה, אוקיי? חלק מההגדרה של NoSQL. NoSQL, כמו שכולנו יודעים, דאטאבייסים שנועדו לסכמה גמישה, סלש נו סכמה, לכמויות מאוד גדולות של דאטה. אז גם כאן המבנה הבסיסי בעצם בדיינמו זה טבלה, אוקיי? כשטבלה מורכבת מאייטמים, לכל אייטם חייב להיות אייטם קי או פרטישן קי, אוקיי? ולכל אייטם כזה התלוו אחד או יותר האטריביוטס. איזה האטריביוטס? על פי צורכי האפליקציה שלכם, גמיש לחלוטין, אין כאן משהו שהוא קשיח. אחד מהפיצ'רים היותר חשובים בדיינמו זה העניין של הכתיבות, גם כאן, הכתיבות המשולשות. כלומר, כל דאטה נכתב באופן רציף לשלושה AZs שונים, פרסיסטית שם לדיסק. שוב, המטרה העיקרית היא כמובן לטובת ה-availability, durability של הדאטה. זה כן נותן כאן איזשהו משהו שצריך לקחת בחשבון בקונטקסט של קריאות. זה בעצם, יש שני מודים של קריאה, strongly consistent ו-eventually consistent, אוקיי? שביניהם, שאתם צריכים להחליט באיזה מוד אתם רוצים לעבוד. במוד הדפולטיבי בעצם, זה eventually consistent. כלומר, אם עכשיו כתבתם ושבריר מיליסקנד אחרי, אתם רוצים לקרוא, יכול להיות שהדאטה שתראו הוא לא זה שכתבתם ברגע זה, כי הוא עוד לא committed במרכאות לדיסק, אוקיי? יכול להיות. אתם יכולים להגיד לא מתאים לי, זאת אומרת, לרוב המוחלט של האפליקציות אני יכול להגיד שזה כן מתאים, כן עובד, אתם יכולים להגיד לא, לא מתאים, האפליקציה שלנו חייבת דאטה, שגם אם הוא נכתב כרגע ועברה, על פי המיליסקנד אני חייב אותו, אוקיי? במקרה הזה אתם תצטרכו לבחור במוד של ה-strongly consistent, אוקיי? העונש במרכאות, זאת אומרת, הפנלטי שיהיה כאן, הוא שיתווסף איזשהו latency שולי שבשוליים, מה זה אותו latency, ממה הוא מורכב בעצם? מהזמן שלוקח לדיינמו ללכת ולכתוב לכל אותם שלושה עותקים, לקבל acknowledge, commit, סוג של, מתוך אותם שלושה עותקים, ואז בעצם הוא יחזיר לכם את התשובה. כלומר, שני המודים נתמכים על בסיס הצורך של האפליקציה שלכם, כמו שאמרתי, ברוב המוחלט של המקרים, זאת אומרת, מעטים המקרים שבהם יש צורך בסטרונגלי, אבל אם יש צורך, אז יש מענה גם לזה. מבחינת use cases, אז באופן טבעי, כל אותם use cases שמאוד תובעניים או בכמויות הדאטה שלהם או בזמני התגובה שנדרשים. אז יש כאן מספר דוגמאות, תעשיית האדטק, זאת אומרת לשרת המון advertisements, אוקיי? זו דוגמה מצוינת. IoT, תחשבו על כמויות מטורפות של דיווייסים שיושבות, שפזורות בעולם ומזרימות דאטה בכמויות מאוד גדולות. עוד מקרה שבו דיינמו מתאים, תעשיית המשחקים, תעשיית המובייל. שוב, המכנה המשותף לכל מה שאנחנו רואים כאן בעצם, זה דאטה בסקיילים מאוד גבוהים, ודאטה שצריך להיות משורה, זאת אומרת, להיכתב או להיקרא בצורה מאוד מאוד מהירה. צילמת? אפשר לעבור עליה? אוקיי. אז בעצם עכשיו דיברנו כאן על, דיברנו על RDS, דיברנו על NoSQL, זה מתחיל קצת להיות בלגן, זאת אומרת, מתי אני משתמש במה, איך אני יודע במה להשתמש, אוקיי? אז בגדול, הקו המנחה, זאת אומרת, המקום שבו אני שם את הגבול הוא פחות או יותר בסביב השאלות האלה. אם אני אומר שאני צריך, שלא מעניינת אותי הסכמה, יותר מזה, אם אני יודע שהאפליקציה שלי מחייבת אותי להיות בסכמה גמישה, שאני לא יכול להיות כבול לסכמה שהיא קשיחה, אם אני צריך להיות מסוגל to scale בקלות ול-virtually unlimited, ואם מה שחשוב לי בעיקר הוא performance, כנראה שאני ארצה NoSQL, ואומר דיינמו במקרה הזה. אם מנגד, מה שחשוב לי יותר זה סכמה גמישה, זה אסיד, להיות אסיד קומפליינט, סקיילינג פחות משמעותי עבורי, אלה המקומות שבהם כנראה נבחר ב-RDBMS,
שאנחנו מכירים, וכאן RDS יכול לתת מענה. אז עד כאן לגבי דיינמו. השירות השלישי והאחרון שאני הולך לדבר עליו הוא Redshift. Redshift, כמו שאמרנו, הוא Data Warehouse מנוהל, מנוהל לחלוטין, אוקיי? מה היתרונות שלו? כמו הרבה Data Warehouses, גם הוא מה שנקרא MPP, Multi Massively Parallel Processing, אוקיי? יכול לגדול לפטאבייט, וכשאני אומר יכול, אני מתבסס כאן על לקוחות שיש לנו ומשתמשים ב-Redshiftים שמכילים פטאבייט של דאטה, כולל איזה סטארט-אפ קטן שנקרא Amazon.com. מנועל לחלוטין, אתם יכולים לבחור בין דיסקים מגנטיים ל-SSD, העלות שלו היא בסדר גודל של $1,000 לטרה לשנה. אם תלכו ותשבו את זה עכשיו לדאטה וראוסים מסחרים, סדר גודל של עשירית, ואתם מוזמנים לעשות את הבדיקות מול דאטה וראוסים אחרים. חלק מהיתרונות המרכזיים של Redshift זה קלות השימוש בו. זאת אומרת, מרגע שאני רוצה להרים Data Warehouse, ועד שהוא למעלה יחלפו בערך 10 דקות, ויש לי בעצם Data Warehouse fully functional. אוקיי? כל הנושא של ה-provisioning קורה בסדר גודל של דקות, patching אוטומטי בדומה ל-RDS, אוקיי? זאת אומרת, כחלק מהשירות המנועל בעצם, אנחנו לוקחים ownership על זה, הוא לחלוטין סיקוולי, זאת אומרת, לא צריך כאן ללמוד שפות חדשות וכן הלאה, הוא סיקוול, הוא יודע לעבוד עם כלי BI שאתם מכירים, טבלו וכן הלאה, קליק, רוב כלי ה-BI שאני מניח רובכם מכירים, יודעים לעבוד איתו באופן נייטיבי, אוקיי? סקיוריטי אני ארחיב תכף, וקומפרשן לא פחות חשוב, אני אדבר על זה גם בסליידים הבאים. אני לא אעבור כאן על כל הפיצ'רים של הסקיוריטי, מהסיבה הפשוטה שהם מאוד דומים למה שדיברנו עליהם ב-RDS. כן חשוב להגיד שהוא fully secured, גם באותם אספקטים שהזכרנו קודם, VPC לטובת ה-isolation, access management, security groups, encryption של הקלאסטר, גם כאן בלחיצת כפתור. דבר נוסף שיש כאן זה מבחינת ה-compliance. Data warehouses by nature מכילים הרבה פעמים מידע שהוא רגיש, ונדרשים לעמוד ב-compliance, אז כאן, הוא כבר certified ללא מעט security compliance programs, SOC 1, 2, 3, PCI, DDS וכן הלאה. הרשימה המלאה מופיעה כמובן באתר שלנו, בכל אופן הוא כבר עומד בלא מעט סרטיפיקציות שכן חשובות בקונטקסט של Data Warehouses. הזכרתי קודם שהוא מהיר, איך בעצם קורה הקסם, אז יש כמה דברים. האחד זה עניין של הקומפרשן, הוא יודע לעבוד, הוא יודע לקמפרס את הדאטה, אוקיי? הוא עובד, הדאטה נשמר בתוכו כשהוא מקומפרס. ברגע שאתם עושים למשל קופי מ-S3 לדאטה, פקודת הקופי עצמה, by definition, מקמפרסת את הדאטה. כבר, בעצם בכל פעולת IO שקורית לאחר מכן, נחסך מכם IO, שמאפשר לו להיות מהיר יותר. דבר נוסף הוא קולומנרי, אוקיי? למה זה חשוב בקונטקסט של Data Warehouse? לרוב ב-Data Warehouse, אתם תשלפו על בסיס, זאת אומרת, זה לא OLTP, אתם תשלפו לרוב על בסיס טבלאות. במקרה הזה, על בסיס, סליחה, עמודות, על בסיס קולומס, אוקיי? במקרה הזה בעצם אתם לא תביאו את כל הרואו, אלא רק את הקולומס הרלוונטיים. יותר מזה, גם את זה אתם לא תצטרכו להביא את הכל, כי יש כאן את העניין של הזון מפס. אפשר לראות את זה בדוגמה שלמטה. הוא בעצם מחזיק עבור כל קולום, עבור כל בלוק, הוא מחזיק סוג של הדר שאומר לו, אוקיי, הערך הראשון שלי הוא X, הערך האחרון שלי בהדר הוא Y. כשאתם באים ועושים סלקט על אותה עמודה, הוא בעצם סורק את ההדרים של אותם בלוקים, מחזיר רק את הבלוקים הרלוונטיים לשאילתה שלכם, אוקיי? מה ששוב מאפשר לחסוך הסריקה של ההדרים האלה בזמן שהוא nearly real time, אוקיי? הוא מחזיר הרבה פחות דאטה, הרבה פחות בלוקים, מה שמאפשר ביצועים הרבה יותר מהירים. דבר, פיצ'ר נוסף שעליו אני פחות ארחיב, זה העניין שהוא משתמש בבלוקים גדולים, בלוקים של 1 מגה, מה שגם חוסך מבחינת פעולות IO שהוא צריך לבצע. אוקיי? בקאפים קורים באופן רציף, זה למעשה קורה כל 5 ג'יגה של תוספת דאטה, ואו כל פרק זמן של, כל איקס זמן, סדר גודל של שעה, או לא זוכר בדיוק, בערך שעה, הראשון ביניהם, הוא מגבה באופן אוטומטי, הוא מגבה דלתאות באופן עקבי
ל-S3, אתם בעצם יכולים להשתמש בדאטה הזה במקרה של דיזאסטר, כשאחד מהדברים היפים במקרה הזה זה אותו סטרימינג ריסטור. זה אומר, אתם רוצים עכשיו להרים דאטה ווירהאוס, להרים רדשיפט חדש, אוקיי? אתם לא צריכים לחכות עד שכל הדאטה יחזור עכשיו לקלאסטר. מרגע שהתחלתם את התהליך, יש כאן משהו שצועק עליי גם, שנגמר הזמן, אני התחלתי אבל באיחור, אז אני אגזול לכם עוד מספר דקות, זה יהיה קצר. מרגע שמתחיל בעצם השחזור של הדאטה, אתם יכולים להתחיל, מרגע שזה התחיל, הקלאסטר למעלה, אתם יכולים להתחיל לעבוד, אוקיי? הוא צריך דאטה שעדיין לא נמצא בקלאסטר, הוא ייגש ל-S3, הוא יודע בדיוק לאן לגשת, הוא יביא את הדאטה משם. כן, ה-latency יהיה מעט גבוה יותר, כי הוא לא מביא אותו מהדיסקים הלוקליים, אלא מ-S3, and yet הוא לא יעצור אתכם. זאת אומרת, אתם יכולים להשתמש בקלאסטר, ב-redshift, גם אם לא כל הדאטה עדיין שם, במקרה של ריסטור, אוקיי? מבחינת הטולרנס, הוא יודע להתמודד עם נפילות בכל הליירים. אם נפל דיסק באחד הנודים, הוא ידע לרפלק את הדאטה מיידית בתוך הנוד הזה לדיסק אחר. נפל נוד, הוא ייצר נוד אחר. נפל קלאסטר, כמו שאמרנו, אתם יכולים להרים אותו מ-S3. המקרים של דיסק או נוד קוראים באופן אוטומטי, בלי התערבות שלכם, הוא ידע לעשות את זה באופן אוטומטי. כלומר, גם נפל נוד מהקלאסטר, הוא ירים אותו באופן אוטומטי. לגבי S3, זאת אומרת, אם נפל הקלאסטר כולו, כמובן שתצטרכו לקחת כאן פעולה ידנית ולהרים מסנאפשוט. Use cases, מה use cases המרכזיים? אחד, אנטרפרייזים שמשתמשים היום באנטרפרייז דאטה ווירהאוס, או באנטרפרייז דאטה ווירהאוס, במקרה הזה כדאי ורצוי לבחון את רדשיפט, בעיקר, לא רק, בנושא של עלויות. זאת אומרת, אחד, הוא יודע להחזיק כמויות מטורפות של דאטה, שתיים, העלויות, כמו שאמרנו קודם, סדר גודל של עשירית ביחס לקומרשל דאטה ווירהאוסיז. ביג דאטה, כל הקונטקסט של ביג דאטה, מאחר והוא יודע לשרת דאטה בכזאת מהירות, בכל מקום שבו יש צורך אנליטי בעצם, אז לא רוצה להגיד בכל מקום, ברוב המקומות שבהם יש צורך אנליטי, הוא יכול לתת מענה מצוין בזמני תגובה שהם ביחס לדאטה ווירהאוסים אחרים, יכולים להגיע גם לפי 10. אין כאן צורך בלהכיר פרדיגמות תכנות חדשות, הוא סיקוול לחלוטין. שוב, הדבר הנוסף הוא חברות SaaS למיניהם, שרוצות בעצם להנגיש דאטה שלהם ללקוחות, כשבקונטקסט הזה חשוב לי לחדד עוד נקודה שלא דיברתי עליה קודם. תחשבו על כמות הפעמים, פחות אולי רלוונטי לאנטרפרייזים, יותר לסטארט-אפים, על כמות הפעמים שבהם רציתם עכשיו לעשות אנליזה של איזשהו דאטה סט ענק, אוקיי? לעשות אנליזה, ומה בעצם, מה אתם יכולים לעשות? לכת לבקש מהרכש עכשיו שיקנו חומרה, להרים דאטה ווירהאוס בשביל אנליזה חד פעמית? עם רדשיפט בעצם, אתם יכולים להרים עכשיו קלאסטר, להטעין אותו גם בפטות של דאטה, להריץ אנליזה ולהוריד אותו. זהו. זאת אומרת, ברגע שהורדתם, הפסקתם גם לשלם. אין יותר קלאסטר. זאת אומרת, הוא יכול גם לשלם, לשמש לטובת אד-הוק אנליטיקס, ולא רק לטובת מוד של long living data warehouse, שבמקור אליו הוא נועד. המודל גם כאן, כמו שאמרנו, הוא pay as you go, שירות מנוהל לחלוטין. אוקיי. כדי לסכם את הסשן הזה, ולשחרר אתכם הביתה כמו שאתם בטח כבר מחכים. אז רק כדי לסכם מה שדיברנו, מה בעצם היתרונות המרכזיים של Managed Databases ב-AWS? שירותים מנוהלים לחלוטין, חוסכים מכם את ה-heavy lifting בעצם, של כל התחזוקה של אותם דייטאבייסים, כל מה שראינו בסליידים הראשונים, מבחינת סקיילינג, סקיילינג בכל המקרים שדיברנו עליהם, קורה או באופן אוטומטי, או בצורה מאוד מאוד קלה, לכל המקרים שדיברנו עליהם, מודל התשלום בעצם הוא pay as you go, אין צורך באיזשהו upfront cost, מה שאתם צורכים זה מה שאתם משלמים, ודבר נוסף זה האינטגרציה עם שירותי AWS אחרים, EC2, עם S3 וכן הלאה. זה מסכם, זה נכון לשלושת השירותים שדיברנו עליהם, זה נכון גם לדייטאביסים המנהלים האחרים שלא דיברנו עליהם, גם לשם זה נכון. עד כאן הסליידים שלי ותודה רבה. Thank you.